היי, אני אביבית וג'וטי, ואני הולכת עכשיו ללמד אתכם איך אוכלים את הפרחי גדילן, איך מקלפים אותם. אז קודם כל אנחנו נבחר פרח גדילן, אפשר לבחור יחסית גדול ויחסית סגור. או שקצת מהסגול יצא לו, או שלא יצא לו בכלל. ואנחנו מתחילים לאמן את כישורי הספרות שלנו. כל מי שאי פעם חלם להיות ספר, או סתם רצה לגזור מלא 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 דברים, כמו שהילדים עושים, זאת ההזדמנות שלכם, לנצל את הכישרון שלכם, שלא יהיה מבוזבז. ואני פשוט, עם המספריים, פשוט מורידה את כל העלים החיצוניים, בלי רחמים, פשוט עדיף עם מספריים ממש טובים, אלה לא משהו. ופשוט אני גוזרת, תדמיינו שהגדילן הוא פשוט כמו ארטישוק. וכמו ארטישוק, אנחנו לא אוכלים את העלים, אנחנו אוכלים רק את האזורים שקרובים לקרקפת עצמה. אז בעצם כל מה שלא קרקפת, מבחינתי הוא כרגע הפרעה. אז אני גוזרת אותו, ואם מישהו יצבן אתכם, או אפילו הגדילן יצבן אתכם, כי יש לו מלא מלא קוצים, זה הזמן להוציא את האגרסיות האלה. ועכשיו נשארתי עם התפרחת, ויש כאן, כמו בארטישוק, מלא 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 שערות כאלה, ואני פשוט לוקחת, וכאילו חלמתם פעם לתלוש למישהו את השערות כי הוא כל כך עצבן אתכם? זאת ההזדמנות לעשות את זה, בלי להכריז לאף אחד, בלי לפגוע באף אחד. ומה שאפשר לראות זה שמתגלה כאן קרקפת מדהימה, עם הזרעים של הגדילן שמכילים את הסילימרין, שהוא חומר שגם מנקה וגם מרפא את הכבד, וגם אפשר לאכול אותו, כל המצעית היפה הזאת, אפשר לראות את המצעית היפה הזאת עם כל הזרעים שאפשר פשוט לאכול אותה נעה. זאת אומרת שאני ממש אקח, ואני, אם היה לי סכין הייתי חותכת, אבל אין לי, אני פשוט גוזרת. ואתם, אני לא יודעת אם אפשר לראות את ה, יש כאן את המצעית ואת הזרעים, ואת זה אוכלים. ימי. תודה שהייתם איתי, ואתם מוזמנים להצטרף לכל אחד מהסיורי ליקוט האביביים שלי. ביי.